מתחילות ב-100, אז ידיים עולות, ראש עולה, שכמות עולות, הרגליים נשארות בינתיים על המזרן, V-position point בכפות הרגליים. לוקחות שאיפה, מעריכות את הידיים קדימה ומתחילות לפמפם את הידיים למעלה ולמטה. תנועה רציפה וזורמת של הידיים, מהירה, אנחנו מהדקות את הבטן לכיוון הגב והשכמות עגולות היטב. שים לב שהסנטר מעל בית החזה, ובמידת האפשר, מתוך הידוק הרגליים, אנחנו מציפות אותם למעלה עד לגובה העיניים בלבד. ממשיכות לפמפם היטב עם הידיים, לוקחות שאיפה מלאה על כל 5 תנועות, ומוציאות אוויר על כל 5 תנועות. לוקחות שאיפה מלאה על כל 5 תנועות, ונשיפה על כל 5 תנועות של הידיים. ממריצות את הדם, מחממות את הגוף, מהדקות את הרגליים לקו האמצע. ניקח רק עוד מחזור אחד כאן, שאיפה, נשיפה, עוצרות במקום, מושכות את הידיים עוד קצת קדימה, פלקס היטב בכפות הרגליים, מורידות אותן למטה לאט, ידיים יורדות, ראש יורד, שכמות יורדות למזרן.